מגידו, גולף אלפא טנגו, אורחת נלה קפוסטין, טייס ארנון יפה. מה זה? טייסת נלה קפוסטין. טייסת נלה קפוסטין. נכון. תהני? תודה. יוצאים לדרך. כן, כן. יו. אומייגאד. אומייגאד. את מרגישה נלה? בסדר? כן. אומייגאד. יו. אוקיי, נלה, תמשכי את הכדור הצהוב. חשבתי. אימא'לה, אימא'לה. זהו, אנחנו דועים. וואו. וואו. תפסנו זרמים חמים? אני חושב, תכף נדע. יו. יו. אומייגאד. אומייגאד. יש לך קצת תחושה של מעלית? לא יודעת, תחושה כזאת מוזרה. יו. אנחנו עולים. אנחנו עולים, מצוין. פה יש ציפורים שמאליים, פה נכון? אני רואה, כן, כן. את יודעת מה הציפורים האלה עושות? לא. אוכלות? אוכלות חרקים שנשארים בטרמיקה. וואו. איך את מרגישה נלה? מצוין. אנחנו כבר בגובה 4,000. וואי, איזה אנחנו יופי. בגובה 3, עלינו לגובה 4. איזה יופי. אוקיי, הגענו לענן. וואו, כן. אנחנו לא רוצים להיכנס לתוך הענן. לא, לא רוצים. אנחנו רוצים... את רואה את הענן? אנחנו ממש... אנחנו ממש בתוך הענן. כן, ממש אני רואה. בתוך הענן. כן, אני רואה. וואו. וואו, איזה יופי. את בעננים. אני בעננים. יואו, איזה יופי השמש. היית פעם בין העננים? לא. אנחנו נכנסים לתוכו. מה זה? נכנסים לתוך הענן. מה שאנחנו יכולים לעשות זה אני מוריד את האף, תראי. אפשר עוד פעם לעלות. יואו. וואי. יואו. איך את מרגישה? מצוין. את רוצה להטיס? יאללה. קחי את הסטיק. לקחתי? כן? כן. מה שתעשי, תדחפי קצת את הסטיק קדימה. כן. תחזיקי אותו ככה. כן. אימא'לה. זהו. עכשיו תורידי אותו קדימה. ואת נוהגת. כן. יואו. אימא'לה. עכשיו תקחי את הסטיק שמאלה. שמאלה. עוד שמאלה. עוד שמאלה. עוד שמאלה.
אני אדגים לך. כן. אם אנחנו לוקחים את הסטיק שמאלה, הדאון פונה שמאלה. כן. אומייגאד! אם אנחנו לוקחים את הסטיק ימינה, הדאון פונה ימינה. אומייגאד! בבקשה. וואו! אימא'לה, כל הגוף מת לי. אני אעשה לך עוד משהו. בקטנה. בסדר, נלה? מה אתה רוצה לעשות לי? לתת לך הרגשה איך מרגישים את מה שאנחנו קוראים G, שהמשקל של הגוף עולה בתאוצה. אימא'לה, אימא'לה, זה מפחיד. לא. אימא'לה, אבל בקטנה. בקטנה. אני קצת אוסף מהירות. אוקיי? אוקיי. ואנחנו מגלגלים שמאלה. וצד שני. פנה לצד שני? מה? אוקיי. אז בואו נעשות קצת. אומייגאד! אומייגאד! וואו! בסדר? כן! בואו נעשות עכשיו את? לא! לא רוצה! לא רוצה! אוקיי, בואו נלך לראות קצת נופים. יאללה! בואו ניסע לעפולה. יאללה, עפולה! יאללה, עפולה! רואה שם את עפולה? איפה? מקדימה, שם? העיר העגולה? כן, כן, אני רואה. רוצה להטיס? יאללה. מה לעשות? מה לעשות? כן. תהיה יותר מנקודה. למטה? כן, למה זה פתאום? זהו, לא יותר מדי ככה, המהירות הזאת, לכיוון השדה. את רואה את השדה? ישר. אוקיי, עכשיו בואי תעשי לנו פה סיבוב במקום לכיוון בצד שמאל. סיבוב במקום? כן, פשוט סיבוב שלם. בדיוק, מעולה. ולא לתת לאף ליפול. אם האף נופל, תמשוך עכשיו את הסטיק לבטן. עוד סטיק לבטן, עוד סטיק לבטן. מעולה, ככה. מעולה, מעולה, מעולה. הופ, האף נופל. אוקיי, נראה לי שאת פחות או יותר יכולה גם להנחית אותנו. ברור, בטח, מה זה? עכשיו אנחנו נופלים. בואי נתאמן עוד פנייה לצד ימין. יאללה. פנייה ימין. לא לתת האף ליפול, להחזיר סטיק שמאלה. יפה, מצוין. להמשיך את הפנייה. ימינה? כן, כן, להמשיך עוד פנייה. להמשיך את הפנייה, לא לתת האף לעלות גם, לדחוף קצת סטיק קדימה. קצת סטיק קדימה, לא יותר מדי. מצוין, אנחנו הולכים לנחיתה. אני לוקח. אוקיי. יואו. וואו. וואי, איזה תחושה, אימא'לה. אוקיי, בואו תעזרו לי לצאת. יאללה, אפשר להישאר פה.